אנחנו עוברים כעת ליד טנק שלנו, פגוע. הוא נפגע במערכת הזחלים שלו וכנראה גם במנוע. והוא ניצב כאן באמצע הכביש. כל השטח כאן הוא בעצם רצועת אדמה צרה בין המלאכות, סבכת ברדוויל, לבין הים התיכון. כאשר המעוז של צהל נמצא על הרצועה הזאת באחת מנקודות העיכול שלה. מרחוק נשמעות עדיין הפצצות מטוסי חיל האוויר לפני ואחרי המעוז שנלכד על מנת להקל על כוח הצנחנים את ההשתלטות על הכוח המצרי, את ההתחברות עם המעוז. ההליכה היא איטית, בטוחה, כוח מימין, כוח משמאל, כוח מאחור. במקרה זה הגישה תהיה שונה, אנחנו פשוט נעקוף את המוקשים האלה מחשש מלכוד ונמשיך בדרכנו בציר חופשי ממוקשים או ממלכודים דומים. אתמול כאמור ניסתה יחידת חיל העגלים בסביבה שריון לפרוץ לדרך מבעד למתחמים המבוצרים האלה, אלא שהיא נחסמה בפאתי היעד וחזרה כלומת שבאה. המצרים מן הסתם התרשמו מכושר הלחימה או מעוצמת המכה והחליטו לסגת. עוד אומרת הסברה המדעית כי באזור הזה גופו, באזור שבו אנחנו נמצאים כרגע, בשלוחה הצרה הזאת שבין הים התיכון לבין סבכת ברדוויל, הטביע משה את צבאו של פרעה בעזרת ניצול נכון של הגאות והשפל אשר מציפים כאן לפעמים את חלקים גדולים של השלוחה. כאן נמצאת מחפורת רכב אשר כנראה הכינו עוד המצרים בעת ששהו כאן בלילה הקודם. אנו מנצלים אותה היטב. כפי שאתם שומעים, קולות הפגזים ברקע מתקרבים. ההפגזה מתגברת והולכת, וגם הזחל הראשון שאנשיו קפצו מן הזחל עוד לפנינו במרחק של 100 מטרים לכיוון המעוז, גם הזחל הזה מסתובב ודוהר בכיוון ההפוך. גם הזחל שלנו מסתובב, אנחנו עולים עליו ומיד מתרחק מאזור ההפגזה. זה בניה מדבר אליכם, מקווה שאתם כולכם בסדר. הייתי מודה לכם מאוד אם הייתם עושים לי טובה קטנה, והיא מתקשרים לטלפון 66928, אני חוזר 66928, ומוסרים דש זה לאשתי היתרה ומוסרים לה שהכל בסדר, ושחוץ מזה שאמירם חטף רסיס בתחת, כולנו בריאים ושלמים, שוכבים על המיטה ומחייכים.